שלום וברכה, מסכת מועד קטן דף י', אנחנו מתחילים בשורה העליונה. ציטוט מהמשנה, ההדיוט תופר כדרכו בחולו של מועד. ושואלת הגמרא, איך ידע מי הדיוט? איך מדובר על אדם שהוא הדיוט? הדיוט בהי כמובן, לא באלף, הוא לא אידיוט. הכוונה שהוא לא אומן, ולכן מותר לו לתפור כדרכו. עונה הגמרא, אמרי דבר רבי ינאי, אמרו בבית המדרש של רבי ינאי שזאת ההגדרה. כל אדם שאינו יכול להוציא מלוא מחט בבת אחת. דהיינו, כשהוא תופר, הוא תוחב תחיבות הרבה כמלוא אורך המחט, ואחר כך הוא מושך אותה מן הבגד, ונמצאו תפירות הרבה במשיכה אחת. אז מי שיודע לעשות כן, הוא נחשב אומן, שאסור לו לתפור כדרכו בכל המועד. רבי יוסי בר חנינה אמר שההגדרה היא שונה, כל שאינו יכול לכוון אמרה בחפת חלוקו. מסביר רש"י, הכוונה שאינו יודע לתחוב את אותו בגד עבה שעושים ממנו את המכפלת בסוף חפת חלוקו, אלא יוצא לו שבמקום אחד הוא מקצר ובמקום אחד הוא מרחיב. זאת אומרת שההגדרה הראשונה הייתה בצורת העבודה וההגדרה השנייה הייתה במבחן התוצאה. ציטוט מהמשנה, והאומן דהיינו החיית מחליב. שואלת הגמרא, מהי מחליב? מה משמעות המילה הזאת? מביאה הגמרא שתי תשובות. רבי יוחנן אמר שהכוונה שהוא מפסיע, דהיינו שהוא לא תופר ביושר אלא הוא מפזר את התפירה, ולכן קוראים לזה מחליב, כי דומים תחובי המחט לשיני הכלב שהן רחוקות זו מזו, והמרחק בין התפירות אינו שווה. תשובה שנייה, רבא בר שמואל אמר שיני כלבתא. דהיינו שהוא לא תופר כדרכו שהוא תוחב זה בסמוך זה, אלא הוא תוחב את המחט פעם אחת למעלה ופעם אחת למטה, ולכן קוראים לזה כלבתא, כי זה דומה לשיני הכלב שן אחד גבוה מחברו. ולכן זה לא נחשב מעשה אומן, אלא מחליב ומותר. המינוח חוט מחליב קיים גם היום, מדובר על חוט לתפירה זמנית של תפרים גסים, שניתן לפרום אותם בקלות עד לתפירה בחוט קבוע. לדוגמה, הוראות תפירה מעיתון הצופה בשנת 1959. בחלק האחד תפרי בחוט מחליב שכבה אחת של צמר גפן לחייתים, וכן החליבי את הדוגמה המצוירת בגיר ועברי עליה בתפר גדול במכונת תפירה. ציטוט מהמשנה, מסרגים את המיטות, ובהמשך המשנה רבי יוסי אומר ממתחין. שואלת הגמרא, מהי מסרגין ומהי ממתחין? מה ההבדל בין שני המונחים? אומרת הגמרא, כי עתה רב דימי, כשבא רב דימי מארץ ישראל לבבל, אמר פליגי בה נחלקו בדבר רבחי אבר אבא ורבי אסי, ותרוויו משמי דחיזקיה ורבי יוחנן. ושניהם אמרו את הדברים בשם חיזקיה ורבי יוחנן. אחד אמר שמסרגין זה שתי וערב, וממתחין זה שתי בלא ערב. כאשר מסרגין הכוונה ששמים חבלים של שתי לאורך המיטה וחבלים של ערב לרוחב המיטה, וממתחין לעומת זאת ששמים חבלים של שתי רק לאורך המיטה בלי חבלים של ערב לרוחב המיטה. וחד אמר שמסרגים זה שתי בלא ערב, וממתחים הכוונה שאם היה רפוי ממתחו. דהיינו שיש לנו כבר חוטים שנהרגו במיטה לפני ימים רבים, ואז הם מתרפים ותלויים למטה והם לא מתוחים, והביטוי ממתחים הכוונה שהוא מותח את החוטים הללו, אבל אין הכוונה שהוא שם את החוטים מחדש. שואלת הגמרא, איני? האומנם יש מי שמסביר שמסרגים זה ששמים את חוטי השתי בלא ערב? והתני, והרי שנה רב תחליף הבר שאול את הברייתא הבאה על המשנה. ושווים, דהיינו, מסכימים תנא קמא ורבי יוסי שאין מפשילים חבלים לכתחילה, והכוונה שאסור לגדול להכין חבלים לכתחילה. ומסבירה הגמרא את השאלה, בישלמה נוח לי להבין לפי למאן דאמר שמסרגים הכוונה שתי וערב וממתחים הכוונה שתי בלא ערב, היינו דקטני, אז זו הסיבה ששנה רב תחליף הבר שאול את הברייתא שאומרת ושווין שאין מפשילים חבלים לכתחילה, שזה חידוש לדברי תנא קמא שהתיר לסרג את המיטות שתי וערב, אבל גם הוא מסכים שלא מפשילים חבלים לכתחילה, אלא למאן דאמר שמסביר שמסרגים זה שתי בלא ערב וממתחים הכוונה שאם היה רפוי היה ממתחו, אז לא ברור מה מוסיפה הברייתא, שהרי השתה שתי וערב אמרת לא. עכשיו הסברת בדברי תנא קמא שלמתוח חבלים שתי וערב אסור, כי מסרגים שהתיר תנא קמא זה שתי בלא ערב, אז חבלים לכתחילה מבעיה? אז האם צריך להשמיע שאסור לגדול חבלים לכתחילה? ונשארת הגמרא בקשיא על הדעה הזו. ושואלת הגמרא שאלה נוספת, אמר לרב נחמן בר יצחק לרב חייא בר אבין, מי איכא למאן דאמר, האם יש מי שאומר שמסרגים הכוונה שתי בלא ערב? והתנן, והרשנינו במסכת כלים, רבי מאיר אומר, המיטה מי שיסרוג בה שלושה בתים. והכוונה שהמיטה אינה מקבלת טומאה, היא לא נחשבת כלי, עד שיסרג בה שלושה בתי נירים. דהיינו, השתי כבר מתוח, והוא אורג בה שלושה בתי נירים של חוט ערב. שזו המציאות המינימלית שזה ייקרא מיטה והיא תקבל טומאה. זאת אומרת שהמילה מסרגין מתייחסת לשתי וערב ביחד. לכן חוזרת בה הגמרא ואומרת, אלא כי עתה רבין, כשרבין הגיע מארץ ישראל לבבל, אמר במסרגין כולי אלמא לא פליגי שמדובר דשתי וערב.
אלא כי פליגי במה נחלקו במשמעות בממתחין. מר סבר שממתחין הכוונה שתי בלא ערב, ומר סבר שממתחין הכוונה שאם היה רפוי ממתחו. מקשה על כך הגמרא מיטיבי קושיה ממקור תנאי על דברי המורה, שהברייתא אומרת מסרגים את המיטה ואין צריך לומר שממתחין. זה דברי רבי מאיר. רבי יוסי לעומת זאת אומר ממתחין אבל לא מסרגים. ויש אומרים דעה שלישית אין ממתחים כל עיקר. ומנתחת הגמרא את הברייתא. ביש למה נוח לי להבין למען דאמר שממתחין זה שתי בלא ערב, היינו דעתו, אז זו הסיבה שבאה הדעה של היש אומרים להפלוגי, שהיא באה לחלוק ולומר שאפילו שתי בלא ערב אסור לעשות על המיטה במועד. אלא למען דאמר שממתחים הכוונה שאם היה רפוי ממתחו, אז אם כך ליש אומרים שחלקו על רבי יוסי ואמרו אין ממתחים כל עיקר, ממתחו נמי לא? האם הם באים לאסור גם את מתיחת החוטים הרפואיים? ומדוע? הרי בזה הוא לא עושה מלאכה, ואם הוא לא יעשה את המתיחה הזאת, הוא לא יוכל להשתמש במיטה. מתרצת הגמרא, אין, כן אפשר להסביר שממתחים הכוונה שאם היה רפוי ממתחו, ולפי זה ודאי באים דעת היש אומרים לאסור את מתיחת החבלים הרפואיים, והסיבה, כיוון דאפשר לממליי במאני לא תרחינן, שהואיל ואפשר למלות את המיטה בכלים, ואז לשים על הכלים הללו קרים וקסתות, ובאופן כזה להשתמש במיטה, לכן הם לא התירו למתוח את החוטים, שזה תורח שאין לו צורך. אלא ישים האדם קרים וקסתות וישתמש באופן כזה במיטה. אומרת המשנה, מעמידים תנור וקיריים וריחיים במועד, רבי יהודה אומר, אין מחבשים את הריחיים בתחילה. מסביר רש"י שמעמידים תנור וקיריים הכוונה שעושים אותם לכתחילה. ותנור תוכו חלול ויש שם מקום שפיטת שתי קדרות, לעומת הקדרה שנראית אותו דבר, אבל יש שם מקום שפיטת קדרה אחת. כך שהתנור עוצר בתוכו את החום עבור שתי קדרות, והקירה עוצרת בתוכה את החום עבור קדרה אחת. ועל דברי רבי יהודה שאמר אין מחבשים את הריחיים בתחילה, שואלת הגמרא מהי מחבשין, מביאה הגמרא שתי תשובות. רבי יהודה אמר שהכוונה מנקה ריחיה, שכשהריחיים ישנה וחלקה אין החיטים יכולים לפרח, ואז מנקרים אותה, דהיינו חותכים אותה כדי שלא יהיה שווה, ובאופן כזה ייפרחו החיטים תחתיה. דהיינו שעושים את פני הריחיים שהם לא יהיו בשווה וחלקים, אלא בחורים כדי שגרעיני התבואה יתפסו בהם. רב יחיאל לעומת זאת אמר שהכוונה בת ענה, להרחיב את הנקב שעושים באמצע הריחיים שמשם התבואה נופלת לתוך הריחיים, דהיינו בחלק העליון של הריחיים. מקשה הגמרא מיטיבי קושיה ממקור תנאי על דברי המורה, שאומרת הברייתא מעמידים תנור וקיריים במועד ובלבד שלא יגמור מלאכתן. זה דברי רבי אליעזר, וחכמים אומרים אף יגמור. רבי יהודה אומר משמו מעמידים את החדשה ומחבשים את הישנה, ודעה רביעית ויש אומרים אין מחבשים כל עיקר, דהיינו לא את הריחיים הישנות ולא את הריחיים החדשות. עד לכאן לשון הברייתא, ושואלת הגמרא, איש למה למען דאמר שזה רב יהודה שמחבשין הכוונה מנקה ריחיה לעשות חריצים באבן הריחיים, היינו דמשכחת לה בישנה. זה אכן תיקון שצריך לעשות אותו בריחיים ישנות שהאבן חלקה, ולכן צריך לעשות בהם חריצים. אלא למען דאמר שזה רב יחיאל שמחבשים הכוונה בת עינה, דהיינו עשיית הנקב באמצע הריחיים, ישנה בת עינה למה לה? הלא ריחיים ישנות כבר הנקב הזה קיים, שאם לא היה את הנקב הזה אי אפשר היה להשתמש בהם ולטחון תבועה. מסבירה הגמרא, גם בישנה יש מציאות שצריך לעשות את הבת עינה, כגון דקבאי לערבוך יתפי פורטה, שהוא רוצה להגדיל את הכמות שהוא מכניס דרך הנקב הזה, ולכן הוא רוצה להרחיב אותו קצת. הוא מספר את הגמרא שרבונה שם אלה הוא גברה דקמנה כריחיה בכל הדמועדה, שמע שאדם אחד מנקה ריחיים ישנות בכל המועד. אמר מן היי, מי זה האדם הזה? התחיל גופה דקמה חיל חול הדמועדה, התחלל גופו על זה שהוא מחלל את חול המועד. ומזה מסיקה הגמרא שהוא סבר לה כיש אומרים, שהם אמרו בברייתא שאין מחבשים כל עיקר, אפילו לא ריחיים ישנות. מביאה הגמרא פסק הלכה, דרש רב חמה דבר הלכה בציבור, שנוקרים ריחיים במועד, וזה פסיקה כמו תנא קמא של המשנה שאמר מעמידים ריחיים במועד. ודבר נוסף שהוא דרש, משום רבי מאיר הוא אמר, שאפילו סוס שרוכב עליו וחמור שרוכב עליו, הוא מדיש תוספות שהרכיבה היא לצורך המועד, שאם לא כן אז אסור לרכוב בחינם, שמותר ליטול לו ציפורניים בחולו של מועד. אם לא יסדרו לסוס או לחמור את הפרסות שלו, הוא לא יוכל ללכת בצורה נוחה. הפכנו דף, אבל אומרת הגמרא שההיטל של נטילת הציפורניים מתייחס דווקא לסוס או לחמור שרוכבים עליו. לעומת זאת, חמרה דריחיה לא. חמור שמסובב את הריחיים אין היתר ליטול את ציפורניו במועד. מסביר רש"י שכך היו עושים, שהיו תוכנים אגב חמורים,
ואין היתר להוריד את הציפורניים של החמור, שהרי היתר לטחון במועד הוא רק לצורך מועד. ואם כך מדובר על תחינה מועטת, ואת זה הוא יכול לטחון בחמור, גם בלי שיורידו לו את ציפורניו. רב יהודה לעומת זאת חולק, והוא שרי למשקל תופרי לחמרה דרחיה, התיר להוריד את הציפורניים של החמור של הרחיים, והוא גם התיר ולעוק מרחיה ולמיבני רחיה ולמיבני אמת רחיה ולמיבני אוריה. מסבירה שהוא התיר להעמיד את הרחיים, לשים את הרחיים זו על גב זו, כדי שניתן יהיה להשתמש בהם. הוא גם התיר לשים את אמת הרחיים, זה העץ שהרחיים בנוי עליו, ומסתבר לומר שזה מה שנקרא רחיים אולינטיות, או רחיים מסגרת, והן ריחיים קטנות יותר ומיועדות לשימוש ידני, והן היו מונחות על גבי שולחן עץ. והוא גם התיר למבנה אוריה, דהיינו לבנות רפת בקר. רב שרה, רב התיר, לסירוקי סוסיה ולמבנה אקרפיטה ולמבנה איצטבה. לסרק את הסוס במסרק של ברזל, שזה חלק מהצרכים של הרכיבה במועד, ולבנות אקרפיטה שזה האבוס, וכן לבנות איצטבה שזה ספסל שעשוי מאבנים. רב השערה, רב היתיר, למשקל דם על הבהמה בכל הדמועדה, לעשות רפואה של הקזת דם מהבהמה בכל המועד. ועל כך אמר לו אביי, תנה דמסיילה, יש ברייטה שמסייעת למה שאמרת, שאומרת הברייטה, מקיזים דם לבהמה ואין מונים רפואה לבהמה בכולו של מועד. רב השערה היתיר לחיסקוסי קירמי, דהיינו לחבס בגדים. ושואלת הגמרא, מה היא טעמה, מה הסיבה להיתר? כי מעשה אדיוטו. ומעשה אדיוט מותר לעשותו בכל המועד, שכל האיסור הוא לעשות מעשה אומן. והלכה נוספת, אמר רב יצחק ברמי, אמר רב חסדא, קיטורי בירי אסיר, מה הייתה מה? מה הסיבה שזה אסור? מעשה אומן הוא. מסביר רש"י שני פירושים. פירוש ראשון, שהיו נוטלים כלים חלקים והיו מחליקים עליהם את בית היד, את השרבולים של החלוקים שלהם כדי לגהץ אותם, וזה מעשה אומן הוא ואסור. פירוש נוסף, שאסור לחבץ את הקמטים שאדם עושה בשרבול של הבגד שלו, על ידי שממלאים את השרבול בקנה של שיבולים חלקים, ועל זה מקמטים מעבירים את הגיוץ. וממשיכה הגמרא, אמר רבה, מן דמטקיל תיקלה, כך היא הגרסה ברש"י ובגרסת הנימוקי יוסף, הכוונה מי שמסכל את השדה שלו, אז זה תלוי במה הוא מתכוון. אם הוא עושה את זה עדתא דבדרי שרי, אם הוא חופר משם את האדמה לצורך הגורן כדי לחוות שם חיטין לצורך המועד, הרי זו מלאכה המותרת במועד. אבל אם הוא עושה את זה עדתא דארעא אסיר, שאם הוא חופר את השדה לצורך זריעה, ודאי שזה אסור, כי זה דומה לחורש ביום טוב. שואלת הגמרא, איך היא דמי? איך מדובר שאין לנו עומדן דעת למה האדם מתכוון? אם מוליה במוליה ונצה בנצה, זה אומר דעדתא דבי דרי. דהיינו, אם הוא נוטל את הקרקע ממקום גבוה והוא משאיר אותה על מקום גבוה, וזה מה שנקרא מוליה במוליה, זה מותר, או הפוך, נצה בנצה, דהיינו, הוא חופר במקום נמוך ומניחו במקום נמוך. דהיינו, הוא לא משגיח באיזה מקום מניח את הקרקע חזרה, וזו ההוכחה שהוא עושה את זה לצורך הגורן ולא כדי ליישר את השדה לקראת זריעה. לעומת זאת, אם הוא שקל מוליה ושדה בנצה, זה מוכיח שהדעתא דארעא, שאם הוא נוטל את הקרקע ממקום גבוה ושם אותה במקום נמוך, זה אסור, כי זה מוכיח שהוא עושה את הדבר לצורך זריעה. ממשיכה הגמרא ואמר רבה, היימן דזקי זיקי, מי שמכבד את הקרקע, דהיינו הוא מנקה את הקרקע מעצים קטנים שעליה ונוטל אותם, גם פה תלוי הדבר למה הוא מתכוון. אם הוא עושה את זה עדתא דציבי שרי, אם הוא עושה את זה כי הוא צריך את העצים זה מותר, אבל אם הוא עושה את זה עדתא דארעא כי הוא רוצה לנקות את הקרקע, אז זה אסיר. ושאלת הגמרא, מה האומדן, למה הוא מתכוון, איך ידע מי, איך מדובר? אומרת הגמרא, אם הוא שקיל רב רבי ושווי גזוטרי, אם הוא לוקח את העצים הגדולים ומניח את העצים הקטנים, אז זה מראה עדתא דציבי, שהוא עושה את זה בשביל העצים. אבל אם הוא שקל רב רבי וזוטרי, שהוא לוקח גם את העצים הגדולים וגם את הקטנים, זה מוכיח שזה הדעת הדארעא, ולכן זה אסור. וממשיכה הגמרא ואמר רבה, היימן דפתח מיה לארעי. מי שפותח פתח מהמים לתוך השדה שלו, היתר לעשות את זה בכל המועד תלוי בכוונה. אם הוא עושה את זה הדעת הדקברי שרי, ואם הוא עושה את זה הדעת הדארעא אסיר. אם הוא מכניס את המים לתוך גומה בשדהו, אבל המטרה שלו היא לא השקיית השדה, אלא שיצאו המים מהגומה וישתירו שם הדגים, הרי זה מותר. אבל אם הוא עושה את זה כדי להשקות את השדה, זה אסור. ושוב שואלת הגמרא, איך ידע מי, איך מדובר שאני ידע למה הוא מתכוון? וראה הגמרא, שאם הוא פתח טרי בבי, הוא פתח שני פתחים, אחד מאילי ואחד מתיתי, פתח אחד למעלה שבו נכנסים המים לגומה ונכנסים אף הדגים לגומה, ופתח אחד שהמים יוצאים חוץ לגומה, אבל הדגים משתיירים בתוך הגומה, אז זה מוכיח שעדת הדקברי, שהוא עשה את זה כדי לצוד את הדגים וזה מותר. אבל אם הוא פתח חד בבה,
רק שער אחד עבור המים, אז זה מוכיח שהדעת הדערה, שהוא עשה את זה כדי להשקוט את השדה, וזה אסור. ממשיכה הגמרא ואמר רבה, הימן דפשח דיקלה, אם הוא עושה את זה הדעת הדחיבת השערי, אם הוא עושה את זה הדעת הדדיקלה, אסיר. מסביר רשי, מי שזומר את הדקל מהענפים שבו, אז גם זה תלוי בכוונה. אם הוא עושה את זה כי הענפים הללו ראויים למאכל בהמה, וזה הכוונה, הדעת הדחיבת, וזה מותר. אבל אם הוא עושה את זה כדי להשביח את הדקל, זה אסור. ושוב נשאלת השאלה, איך אני אדע למה הוא מתכוון, איך ידע מי, איך מדובר? מסבירה הגמרא, שאם הוא שקיל כולם אחד גיסה, שאם את כל הענפים הוא לוקח מצד אחד, זה מוכיח שזה הדעת הדחיבת וזה מותר. אבל אם הוא לוקח את הענפים מהי גיסה ומהי גיסה, מהצד הזה ומהצד הזה, הרי זה מוכיח שהוא עושה את זה הדעת הדדיקלה ואסיר. וממשיכה הגמרא ואמר רבה, הני תמרי תוכלני, תמרים שלא התבשלו כל צורכם, מגזרינו שערים, היצינו אסיר. דהיינו, לגזור אותם, לחתוך אותם לשתיים ולאכול אותם, זה מותר, שהרי איזה צורך יום טוב. אבל, להוציא מהם את המיץ, דהיינו, לכבוש אותם במסוי, כדי להוציא את הלכה שבהם לחוץ, זה דבר שהוא אסור. שהרי במצבם הנוכחי הם לא נתלאים, וכל המטרה בזה זה לעשות מהם צינוקים כדי לאכול אותם ביום חול. וזה דבר שאסור, שהרי אסור לתקן ביום טוב מאכל של יום חול. רב פאפה לעומת זאת חולק ואמר, כיוון דמטלעי כפרמקטיה האבד דמי ושארי, שאם נשאיר את התמרים האלה במצבם הנוכחי הם כן יטליעו, ולכן זה נחשב כדבר האבד, זאת אומרת, כמו סחורה שאדם יכול לעשותה במועד כדי שלא יפסיד בה אם הוא לא יעשה אותה. אז על אותו אופן מותר להוציא את המיץ מהתמרים הללו, כי אם הוא לא יעשה את זה הם יטליעו והוא יפסיד. וממשיכה הגמרא ואמר רבה, פרקמטיה, סחורה כלשהו אסור, ועל כך אמר רבי יוסי בר אבין, ובדבר העובד מותר. מסביר רשי, שאסור לעשות סחורה בחולו של מועד, אלא אם כן זה דבר העובד, שיש לו הפסד אם הוא לא יעשה את הסחורה הזאת, במקרה כזה מותר לעשותה, אבל מדגיש רשי, שלעשותה בחינם שלא להרוויח, יהיה אסור. מספרת הגמרא, שרבין אהב עליה הוא עסקה, הייתה לו איזו עסקה, דאב ומזדבן בשיטה אלפי, שהוא יכול היה למכור אותה ב-6,000 זוז. שהי לזיבוני בתר חול עד המועדה, הוא השתאה מלעשות את העסקה בחול המועד, וחיכה עד אחרי חול המועד, וזבני, ואז הוא הצליח למכור, ב-13,000, בכמות כפולה, ב-12,000 זוז. סיפור נוסף, רבין אהב ומסיק זוזי בבני אקרה דסנבטה. הוא הלווה כסף לאנשים שגרו על שפת הנהר סנבטה. אתה לקמד רבשי, הוא בא לפני רבשי והוא שואל אותו, אמר לי, מהו למייזל העידן עליו? האם אני יכול ללכת אליהם עכשיו בכל המועד כדי לגבות את החוב? אמר לי, עונה לו רבשי, כיוון דעיד נהו דמשכחת להו, כיוון שעכשיו אתה תמצא אותם בבית, ולעומת זאת, ביום האחריני לא משכחת להו, ביום חול רגיל אתה לא תמצא אותם בבית, אז כפרקמטיה האבד דמי, זה נחשב כדבר האבד, ולכן ושארי, וזה מותר לך. אומרת הגמרא, תניה נמי גבי עבודה זרה כי היי גוונה. היתר דומה קיים בברייתא גם לעניין עבודה זרה, שאומרת הברייתא, הולכין, הפכנו דף ליריד של אקום ביום השוק, ולוקחים בהמה, עבדים ושפחות, בתים, שדות וקרמים, וכותב חוזה על המקח, ומעלה בערכאות שלהם, כדי לקיים את החוזה בחתימתם. והסיבה שהתירו לעשות את זה ביום השוק שהם עושים ביום החג שלהם, שכיוון שעכשיו הם מצויים שם, הרי ניתן לקיים את החוזה, מה שאין כן ביום אחר. וההתר הוא מפני שהוא כמציל מידן. לא יכול לקנות מהם בצורה כזו, אלא רק עכשיו ביום השוק שלהם, ולכן התירו וזה נחשב כדבר העבד. מספרת הגמרא שרב שרה התיר לחיה בר אשי למגדל אוהרי בכל הדמועדה להכין מצודות לצוג דגים בכל המועד. ושואלת הגמרא מה איתה, מה, מדוע התיר את זה? כי זה מעשה אדיוטו, מה שאין כן, אבל איזלי אסור. להכין רשתות לצוד עופות זה דבר שאסור בכל המועד, מה איתה, מה? כי זה מעשה אומן הוא. ואותו עניין מספרת הגמרא שרב יהודה שרה התיר לעמי תנורה, לעמי עושה התנורים, למגדל תנורי לעשות תנורים חדשים לצורך המועד, ולרבא בר איסבי הוא התיר למגדל מהולטה להכין נפות לצורך חול המועד. שואלת הגמרא, איני? האומנם הוא התיר את זה? והתני והראשנה רבא בר שמואל שהברייתא אומרת ושבין תנא קמא ורבי יוסי שאין גודלים תנור לכתחילה, אז איך הוא התיר לעמי עושה התנורים לעשות תנורים בחול המועד? מתרצת הגמרא, לא קשיא, כאן בימות החמה, כאן בימות הגשמים. בימות החמה כגון בפסח לא יורדים גשמים, אז מותר לעשות תנור,
כי לאלתר מיד הוא מתייבש ויכולים להפות בו פת ברגל עצמו לצורך הרגל. אבל כשיורדים הגשמים ברגל, למשל בתקופת סוכות, אז אסור לעשות תנור, כי התנור לא מתייבש באופן מיידי עד אחרי הרגל, וממילא יוצא שהוא תורח שלו לצורך הרגל. עד לכאן דף יוד.